ראש העין, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, זה שיעור המשך לחלק א' שלי, על עניין לבוש, על עניין צניעות בלבוש. דיברנו מהספר הקדוש פה, שהבאנו את זה כבר חלק, לפחות חלק ח', הבאנו פרק ראשון בשיעור בקריית ים, על כמה הקדוש ברוך הוא נהנה ומתענג בצניעותם וקדושתם של ישראל, והיום יותר מבכל מועד אחר, או אפילו אם ניקח לאורך כל ההיסטוריה, אני לא יודע אם יש יותר זמן שהקדוש ברוך הוא אוהב שמדברים דווקא על ענייני הקדושה, הצניעות והטהרה, יותר מהזמנים שלנו. למה? כי אני חושב שדי לחכם ברמז, ודי לאפילו אדם שהוא לא עיוור, לצאת החוצה ולראות מה קורה בחוץ, וכל אחד רואה מה הלך הדברים, על מה אנשים מדברים, מה אנשים רואים, על מה אנשים מסתכלים, איך אנשים בוחנים, ממה הם ניזונים, עד כדי כך שאולי אני קצת שנייה אחת אצא מתוך החלק ב', חלק השני לשיעור הזה, שנקרא צניעות בלבוש, ואני שנייה אחת אצא למה שקורה היום בחוץ. אני חושב שגם האברכים שיש כאן, גם הנשות אברכים, גם הבחורי ישיבה שיש כאן, ובחורי כוללים, אני חושב שגם אתם, גם אנחנו, שברוך השם אני אברך פשוט, שגם אני לומד בבוקר, וגם אני השתבח שמולד, משתדל ללמוד ולקיים את מה שציווה לנו הקדוש ברוך הוא, שזה תלמוד תורה כנגד כולם. גם אנחנו היום בדור כזה של פתוח, של לא פתוח, אבל יודעים מה הולך בחוץ היום, לא פריירים. כאילו אנחנו יודעים מה הולך בחוץ. בוא, אנחנו בכל זאת עולים על האוטובוס, עולים על האופניים, עולים על הרכב, הולכים ברגל, נמצאים בחוץ בין מקום המגורים ואיפה שאתה דר וישן, לבין המקום שאתה הולך ללמוד או לעבוד או לא משנה מה אתה עוסק. ואף אחד מאיתנו פה לא עיוור, אף אחד מאיתנו גם לא חירש, כולנו פה רואים ושומעים מה הולך היום בחוץ. אני רוצה להגיד לכם איזה משהו שהוא דווקא לי באמת אישית כואב. גם אני מחזיק טלפון ביד, וגם לבן שלי יש טלפון ביד, אבל הטלפונים שלנו יש איזשהו מגננה והגנה. כן, לצורך העניין אצלי זה נקרא בנועם שיח, כן? שהוא יש לו תוכנה שמתלבשת על הטלפון והוא מגן לך על הטלפון. ויש טלפונים שמוכשרים בעידור כזה או אחר של כל מיני עידורים שלא ניכנס כרגע, אנחנו לא באנו פה להפיץ טלפונים כשרים ברבים. כן? אבל גם אנחנו שיש לנו טלפונים כאלה כשרים, עדיין אנחנו יוצאים החוצה, רואים, שומעים. אני רוצה להגיד לכם משהו. בתור אחד ששומע ורואה ומקשיב, אתם אין לכם, אתם לא מסוגלים להבין את גודל הטומאה, את גודל הירידה, לא ירידת הדורות, הנחיתת אונס מבחינת הקדושה, הצניעות והטהרה שאליהם ירדנו. זאת אומרת, גם לאלה כאן שכן מסכימים, לא מסכימים, נשמע נכון, לא נכון, לא מכיר, לא יודע, נשמע מקטרג, לא מעניין אותי. מעניין אותי העובדה בשטח. העובדה בשטח שכולנו איפשהו חשופים למשהו שיהודי שרוצה להגיע לתארה לא אמור להיות חשוף. עכשיו, אני כבר לא מדבר על הבוגרים שכאן, על הנערים, על הנערות שכאן, על הילדים שגודלים למסכים. יש ספר של הקודש קודשים מקומרנה, רבי יחיאל אייזיק מקומרנה. והוא מביא כל מיני דברים מדהימים על הדור הזה. וכמובן כולנו יודעים מה כבר כתוב על הדור הזה, בכמה וכמה מקורות, אם זה גמרא סוטה ממתת ב', ואם זה סנהדרין צדיק ו' ב', ובהמשך שם, ובעוד עוד מקומות. כולנו יודעים איזה דור איכסה תיארו אותו חכמנו בתלמוד, ועוד לפני הנביאים. אבל עד כדי כך איכסה, שאני אומר, טוב, אי אפשר לתקן את העולם. אי אפשר לתקן את העולם. אני יכול לתקן את עצמי, ואז לתקן את הילדים שלי, ואז לתקן את המסביב, אבל אי אפשר לתקן את כל העולם. מה שאני רוצה בשיעור היום זה שנתקן את עצמנו. זה שיעור שהתבקשתי להכין אותו, ברוך השם זכיתי והכנתי אותו,
זה שיעור המשך ישיר לשיעור קודם שלי על צניעות בלבוש, ובעזרת השם אני מקווה שנתחזק מהשיעור הזה, בין הבחורי ישיבה, בין הבחורים הקצת פחות קרובים או יותר קרובים. אני אף פעם לא מגדיר יהודי, לא על פי הזקן שלו, לא על פי גודל הכיפה שלו והצבע, בטח לא על פי קוד הלבוש שלו, אלא על פי מעשיו. יהודי זה לא איך הוא לבוש, יהודי זה כמה הוא בוש, כמה הוא בושה, כמה הוא מתבייש, כמה הוא עם מידות טובות, כמה הוא עושה מעשים טובים. זה בעצם הערך של להיות יהודים. אז אני באמת, באמת, אני רוצה שאם יהיו פה דברים שחלק ממכם יהיה להם, יישמע להם קצת צורם באוזן, זה אמור להיות קצת צורם באוזן, כי לצערי היום, גם בעולם שלנו, הדתי, החרדי, היום נהיינו הרבה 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 לכיוון המודרני. זאת אומרת, אם היום אישה תלבש חצאית ארוכה, אז היא איזה סבתא. ואם היא תלבש ארוך, אז היא מיושנת. אפילו בתוך העולם הדתי התורני, נהיינו אנשים שכאילו משתדים כמה שיותר לקצר במקום להאריך. להקל בדבר הכי יקר במקום להחמיר. ובשביל זה לפחות היום באתי, ואני מקווה שנצא מכאן עם התובנות האלה. אומרת התורה הקדושה שהמעצב הראשון בעולם, מי שהתעסק בעיצובים, מי שהתעסק במודה החיצונית, היה הקדוש ברוך הוא. וככה כתוב בספר בראשית, בבראשית ג' חף א', השם אלוקים, ויעש השם אלוקים לאדם ולאשתו, עשה להם בגדים, כותנות, והלביש אותם. אז בעצם אתה מגלה שהראשון פה שתפר בגדים לבני אדם, זה היה הקדוש ברוך הוא בורא עולם. הראשון שעשה מדידה איך אתה יוצא מכאן החוצה, או איך אתה יוצא מפתח הבית, או איך אתה אמור להתלבש, הראשון שעסק במדידות עם מטר, מדד אחד על אחד, איך צריך להיות קוד הלבוש של גבר ואישה, זה היה הקדוש ברוך הוא. ולא רק שהקדוש ברוך הוא ייצב את בגדיו של הזוג הראשון, אלא שגם תפר וערך את מידותיו. הקדוש ברוך הוא בעצמו, הוא מעצב העל הראשון בעולם של מה שנקרא ביגוד. הוא ייצב לנו את הקודים, את המודד לנו, והלביש אותנו. וידוע שהקדוש ברוך הוא התווה לנו חוק, ציווי מסוים. זה הדבר הכי טוב לנו בעולם. ואם נעשה הפוך, בסוף נשלם כמו בכל דבר. אם בחורה מצווה לעשות א', ב', ג', והיא לא תעשה, אז אולי עכשיו היא נהנתה ממה שהיא עשתה, למרות שכתוב לא תעשה, אבל ודאי שלעתיד לבוא היא תבכה על הלא תעשה או על התעשה שהיא עברה והיא עשתה. כי אין הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו משהו, אלא בשביל להטיב איתנו ולהזיר אותנו, ולנטרל אותנו מהצרות שיגיעו עלינו, אם לא נקשיב לקודים והחוקים שלו. כשאתה אומר לילדה קטנה בגיל קטן, תבחרי חברות עם יראת שמיים. שתהיה לה חברה שיש לה יראת שמיים. אז אולי קצת יהיה שעמם לך איתה, אולי קצת לא תביני אותה, אולי קצת יותר מדי עם יראת שמיים בשבילך, אבל לפחות היא זאת שתחזיק אותך ותתפוס אותך בימים קשים לך. אבל אם היא לא תקשיב לזה, והיא לא תעשה לעצמה, כמו שכותב, אנחנו, כן, בישיבות קטנות אני מלמד את זה הרבה, מתוך הספר שנקרא עלי שור של הרב שלמה וולבה, ושם הוא מביא בפרק חברה, הוא מביא כמה חשוב שאדם יעשה לעצמו חברה עם יראת שמיים, שבימים קשים שקצת קשה לנו וקצת יש לנו דכדוך וקצת עצבות, אז יהיה מי שירים אותנו. שאם יהיו ימים כאלה, כי לכולם יש ימים כאלה, אין אחד שאין לו ימים של קושי, ימים של ניסיון, ימים של קצת שאלות, אז אם אין לנו אדם שהוא נמוך מאיתנו, אנחנו ישר ניפול אליו. אבל אם יהיה אדם שהוא גבוה מאיתנו, הוא ירים אותנו ולא ייתן לנו ליפול. אז כשאתה אומר את זה לבת ישראל, תבחרי חברות עם יראת שמיים, ולא אחת שאין לה יראת שמיים, אז היא מלגלגת לזה. ואז היא מכירה איזה חברה, והחברה הזאת היא לא הכי חברה, היא חבר רע, מאוד רע, ואז אותה רעה מושכת אותה למקומות רעים, וגוררת אותה לדברים אסורים, ופתאום אתה רואה שהיא קונה פתאום טלפון שהוא פרוץ, והחברה רואה כאלה דברים, אז גם היא רואה, והולכת למקומות כאלה, אז גם היא הולכת, ואז פתאום אתה רואה דרדור שאין כדוגמתו.
ואז אחרי הדרדור הזה היא מביאה שהגיעה למקום שהוא כמעט על חזור. פעמים זה הכירה בחור והתאכזבה. לפעמים זה הכירה בחור ועשתה מעשה שאין לו חזרה. ולפעמים זה ולפעמים זה, ויש הרבה לפעמים עם, שלפעמים הלפעמים הזה גומר את האדם, כי הוא לא שמע לצד בורא עולם שאומר אותו, כמו שאומר הקודש קודשים מברטנורה, רבי עובדיה מברטנורה אומר, נתן הקדוש ברוך הוא תלמידי חכמים בעולם, כדי שיציגו את מה שהשם הציג בפני כל העולם, במעמד הר סיני נעשה ונשמע. שם הקדוש ברוך הוא אמר את התורה. פה הוא לא יכול לדבר מתוך הספר, מי שיכול לדבר זה אתה, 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 וכל אחד שבעצם יש לו פה דיבור, יש לו פה לשון, יש לו פה פה, ויודע להסביר ולפרש את מה שכתוב בתורה. זאת אומרת, התורה לא מדברת, היא לא המשחק הסיני הזה, שאתה לוחץ על כפתור ומה שיש לך בדף הוא מקריא. פה מי שמדבר זה תלמידי חכמים, אנשים, יהודים שיודעים מה כתוב ומפרשים את זה. אז כשאתה בא לילדה ואתה אומר לה, תיזהרי מחברה רעה, והיא לא נזהרת, בסוף היא תגיע למצב שהיא תבין שהיא הייתה צריכה להיזהר. ולצערי היום התשלום של מה שלא נזהרת הוא מאוד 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 יקר. גם החתולה רוצה לחזור בתשובה. תאמינו לי. טוב. לא, תודה, תודה, תודה. אני אחזיר את הכוס, רגע. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. תודה רבה רבי אסף. אז קודם כל ככה, להקדמה ולפתיח של השיעור היה חשוב לי להעביר, שכמו תמיד הקדוש ברוך הוא צודק בהלכותיו וציוויו, שהם בסוף מטיבים לאדם לאורך כל ימי חייו. כן, לצורך העניין, אמרתי את זה באיזה שיעור שלי, ש... לא רק שחברה היא משנה, לא רק שחברה היא זאת שבעצם, זאת שתשפיע על הלך הרוח שלך והחיים שלך ועל העתיד שלך. כי חברה יש לה כוח, חברה יש לה כוח גדול. אני סיפרתי לא מזמן, הייתי בשיעור בפתח תקווה, שזה לא רחוק ממכם, והייתה שם נערה מסוימת שלמדה בבית ספר תורני, ובזמן הקורונה, אז היו סגרים, ולדעתי, לא לדעתי, לדעת חכמים, הרבה אנשים יצאו מזה משובשים, לא בגוף, אלא בנפש. זה הרס הרבה, הרבה נשירה מהישיבות לצערי. בדיוק היום דיברנו על זה עם הבן שלי כמה שעות. הרבה נשירה, הרבה בנות שעזבו ולא חזרו לבית ספר תורני. הלכו לאיבוד. הקורונה הזאת הסתרה, אני חושב, שמטרתה הושגה יותר מאשר דום לב מהחיסונים ומכל הקורונה שאנשים מתו פה בלי ריאות. אני חושב שהקורונה השיגה את שלה ביותר בדבר אחר. לדעתי זו גם הייתה המטרה. שזה פשוט לאבד את הרוחניות. אנשים השתגעו לגמרי. זאת אומרת, אם עוד לפני הקורונה אנשים היה להם קצת דעת, בסגרים היה בטוח שכולם חוזרים בתשובה אורן, ואחרי שהכל נפתח בחזרה חשבנו שולחים... ממש לקבל את ביאתו של משיח, וחזרנו להיות הרבה יותר גרועים ממה שהיינו לפני הסגרים. זאת אומרת, אנשים חזרו למסיבה כאילו אף פעם לא היו שם, חזרו למסעדה כאילו אף פעם לא אכלו שם, עמדו בתורות והתנהגו כמו חיות כאילו אף פעם לא אכלו לפני. זה לא נכון, זה הכי נכון. וגם ככה בעולם הישיבות והתלמודי תורה לצערי, חזרו עם, כבר אתה יודע, התרגלנו לבית, ללמוד בזום, לשחק עם חברים פורטנייט בלילה, לראות כדורגל, בלי קהל, היינו הקהל בבית, שתבח שם מולד. החברה, הסיטואציה השפיעה. והיום שאתה פוגש נערות, אני פגשתי נערה פתח תקווה שלא רצתה לחזור לבית ספר. אמרתי לה, תחזרי, חרם עלייך. מה תעשי בחוץ? מה יש בחוץ? ילדה בת 16 וחצי הייתה. בבית ספר בפתח תקווה, לא משנה מה השם. היום ילדה בת 19 וחצי. היא בצבא היום. הפלה ראשונה הייתה לפני הגיוס, והפלה שנייה היום בגיוס לפני שבועיים. הפלה שנייה משני גברים שונים. ילדה שהייתה עם חצאיות, עם פליסה, עם קוקייה, ילדה בת ישראל קודש. פשוט לא הקשיבה לציווי אחד של הקדוש ברוך הוא. שעדיף לשבת בדד.
עדיף להיות בדד מאשר להיות עם עוד אחד שהוא לא של אחד. יש אמרה שאומרים במדרש, עדיף להיות בדד ולא עם אחד שלא של אחד. וזה דבר שכל אחד צריך להפנים לעצמו. לכן, גם בעניין קוד הלבוש, אז יש הרבה מעצבים, יש הרבה מעצבות ברוך השם, מעצבי על, אבל יש את המעצב שייצב אותנו וייצב לנו את קוד הלבוש הראשוני בעולם, וזה הקדוש ברוך הוא. ונתן גזרה מדויקת של אותם חלקי הגוף, אשר עלולים לעורר את יצר הרע כאשר הם חשופים. גזרה זו יש להתאים לכל המידות בזהירות רבה, שכן לא כל מידה מתאימה לכל אחת, אלא על פי מידת גופה שהקדוש ברוך הוא ברא אותה, ככה צריכה להתאים את מידת לבושה. שהרי נאמר שמי שלבושה לא תראה בבושתה, שאותיות לבושה זה אותיות לא בושה. שכן אפילו שטועה אדם בסנטימטרים ספורים, וזה הסיום של השיעור הקודם שלי היה, אז אותם סנטימטרים הם קריטיים. הרי ידוע שבין הטהור לטמא מפריד חוט השערה. קהל קדוש, אני לא צריך להיכנס אתכם עכשיו ללחות, אני אפילו לא רוצה להתחיל עם זה, כן? אבל בדיקת הסכין עם בערך, לא, אני לא רוצה להיכנס, זה לא שיעור שלנו עכשיו על שחיטה, בסדר? אבל אני רוצה להגיד לכם משהו, מה זה בחוט השערה? אתם יודעים, לפני כמה שנים צפיתי באיזה סרטון שבן אדם עבר לידו גלגל אף מתוך מסעית, והגלגל, הוא הרגיש את הצמיג ליד האוזן. אני אומר, מנו, האהוב שלי, אם הצמיג הזה היה 4 סנטים שמאלה, אז הוא היה נשאר בלי קרקפת, בלי ראש, בטח בלי אוזן, ון גוך. למה? כי סנטים זה דבר מאוד חשוב. לא סתם, כל סנטים הוא חשוב. על אחת כמה וכמה, הסנטימטרים שאדם מקפיד בקוד הלבוש שלו, כי הקדוש ברוך הוא הלביש את אדם וחווה מדוד ומדויק על פי טהרה, קדושה וצניעותם של ישראל. הרי ידוע, וכמה לפעמים אתה לא חושב על זה, כן? אבל הגויים שמלכת אנגליה אני לא יודע איך להגדיר אותה, כבר לא כאן, כן, אליזבת, לא משנה. נשמתה תהיה צורה בצור מפתחות. בקיצור, מלכת אנגליה, לא, החתולה רוצה לשמוע דברי תורה, רבותיי. זה שיעור על צניעות, היא לא לבושה, היא רוצה להתחזק, רבותיי. קצת קו זכות על החתולה. הגלגול של אליזבת המלכה. טוב. היא בטח רוצה לצאת ואין לה מאיפה. כן. אז מספרים על מלכת אנגליה שהיא הייתה דואגת שזאת שתבדוק, תשמע אורן, מלכת אנגליה, גויה! גויה מהאליטות בעולם שרוצים להכחיד פה את כולם, זאת הייתה הולכת, מקבלת אישה שמודדת. היא לא הייתה מוכנה שגבר ימדוד את מידותיה. הייתה הטענה שלה שזה לא ממנת הכבוד של אישה בעולם. שגבר ימדוד למלכה את מידותיה על פי גופה. גויה, מולטי מיליארדרית, לא רוצה שגבר יסתכל על הצורת גוף שלה. או ייגע בה, או ימדוד אותה, למה? מהטענה שהיא מלכה. אני רוצה להגיד לכם ששום מלכת אנגליה לא משתווה לכל בת ישראל שיושבת כאן. לכל בת ישראל, בן קטנה, בן גדולה שיושבת כאן, שהיא הרי מלכה. בת של מלך, היא מלכה. אז אני שואל את עצמי היום שאלה, וסליחה שאני פותח את זה בפניכם. איך אישה קלה, רגע לפני שמתפוקקים כל עבירותיה ביום חופתה, מתכוננת לחתונה, וכל מי שמודד אותה זה גבר שלא מפסיק לגעת בה, ועוד מלביש אותה?
ועוד מסדר אותה, וממש מסדר לה. ואני אומר, איפה הבושה של בת ישראל, שהיא בת של מלך, בזמן שאליזבת, בת של היטלר, והיא מקפידה בזה. ועל זה פה כתוב, עד איזה רמה יגיעו בני ישראל בדור של עקבתה דמשיכה? שיהיה זה מכבודם, שיהיה גבר שמודד את מידותם ומלבישן. היום בחורה הולכת למעצב, שיעצב, שיתפור, שישים בלי בושה. וזה טרנד. כל קלה שנייה היום הולכת למעצב סמלות. צלם מצלם אותה ברגעים הכי פרטיים שלה. אתה חושב על זה, אתה אומר, ריבונו של עולם. תת רמה כזו, צניעות כזו ירודה? עד כדי כך? שתדעו לכם, אתם הולכות לקניות של בגדים. אם יש שם עובד שהוא גבר, זה לא צנוע שתגידו לו מה המידה שלכם. זה לא צנוע שהוא יביא לכם את הבגד שמראוי לכם. כי הוא מסתכל לך ואומר לך, את מדיום, השם ייקח אותך. עוד עם האצבע של הקרית מהלילה. הוא אומר לך, את מדיום, יעני, הסתכלת עליה, אתה בחנת אותה. והיא כזה, יו, איך אתה יודע, היא מפגרת. את צריכה אשפוז בכפייה. את חייבת לרוץ על עיוור. עם עיניים סגורות בסרט לקיר בטון. משהו שם לא מיושר לך. מה זה צניעות של אישה? אומרת הגמרא, יבואו רגעים בישראל, יהיה דור בישראל, שנלמד מהגויים. לצערי, תורה בגויים אל תאמין, אבל חוכמה, הם לפחות נשאר להם קצת שכל. שהרי מי שלמד אורחות צדיקים יודע, שער רביעי באורחות צדיקים, שער הבושה. הבושה הוא השכל, השכל הוא הבושה. שמי שאיבדה בושה, איבדה שכל. ומי שיש לה בושה, יש לה שכל. פשוט. פשוט. אורחות צדיקים, שער רביעי, שער הבושה. הבושה הוא השכל. השכל הוא הבושה. אם לילדה, בת ישראל, יש לה בושה, סימן שיש לה שכל. ואם יש לה שכל, ודאי שיש לה בושה. כלב בחוץ עושה מה שהוא רוצה. יש לו רגישות, יש לו נפש לכלב. הוא יכול להיפגע הכלב, לילל. אבל אין לו שכל, הוא לא חושב, לידור. לכן הוא לא מתבייש. כלב לא עושה מחשבה עכשיו, מה אני אעשה, שומע, וואלה, אין לו מחשבה, אין לו שכל. יש לו רגש, הוא מיילל, אם מקים אותו, כואב לו. אבל העובדה שאין לו שכל, אפשר להביא את זה בהרבה הרבה הרבה עובדה, בלי לפגוע באלה שיש להם כלבים, כן? אתה מרביץ לכלב, אם הוא נלחם, אסף, עם המקל הערוף שלי, או עם היד שלך, איתך? עם המקל, למה? הוא לא חושב. הוא לא חושב. הוא בטוח שמי שמכה אותו זה המקל. אין לו שכל. לכן גם כלב, אין לו בושה. ילד קטן שאתה מחליף לו טיטול, כן? וברגע שאתה מחליף לו טיטול, בדרך כלל הם גם משתבח שמו לעד. מה זה? בקשת בן פורת יוסף. ואתה כזה אומר לו, נו מה, אתה לא מתבייש, לא מספיק הריח, גם עכשיו ככה אתה מעיף פה באוויר, יש את הבח שמול היד, מזרקה של רחוב תל אביב. והוא כזה מחייך, עוזר רגע, ואתה כזה, מה אתה צריך בוזרה? מבסוט! הוא מה זה מבסוט? והוא, איך שאתה בא לסגור לו? הוא פתאום עוד איזה אחד, יש את הבח שמול היד, ככה, כל המוסיף מוסיפים לו, בן פורת יוסף. והוא מבסוט, ואתה אומר, מה אתה מבסוט? אין לו שכל. לכן הוא גם לא מתבייש. אם היה לו שכל, הייתה לו בושה. אתה, רבי אסף, לא תעז לעולם לעשות את זה. בטח לא בציבור, לא צנוע. למה? מאיזה סיבה אתה לא עושה? בוא נגיד שיש לך עכשיו לחץ אטומי, ומי שיש לחץ אטומי זה לא בריא, זה לא כאב, זה... אדם יכול לך שלום להינזק מזה בריאותית. הרמב״ם כותב שאדם יכול להינזק עד כדי כך שיכול להביא את המצב שהוא עקר. מי שממתין עם צרכיו יכול להביא עקרות על עצמו. כן? אז למה אתה לא עושה? רק מסיבה אחת, אומר הרמב״ם. כי אתה מתבייש. למה השירותים זה דבר כזה צנוע שגבר ואישה נכנסים בנפרד? כי זה מקום אינטימי, משהו שהוא פרטי, ויש שם איזה מידה של בושה.
אז למה הילד לא מתבייש? כי אין לו שכל. ההבדל בינך לבין הכלב לבין הילד, לכלב אין שכל, לילד עדיין אין שכל. ברגע שיהיה לו שכל, תהיה לו בושה. מתי אתה תבין שיש לו שכל? שהוא יתחיל להתבייש. מפה אתה למד שאישה שמסוגלת להתנהג ברמה של חוסר בושה, סימן שגם יש לה חוסר בשכל. אתה נפגש עם איזשהו בחור, והבחור הזה מדבר כאלה שטויות, ואתה אומר, טוב, חכם הוא לא, בסדר? ואז אתה גם שואל אותו שאלות מסוימות, והוא לא מתבייש לענות לך, והוא גם עונה לך בגסות. אז יכול שזה פוגע בך, אבל מצד שני גם אתה צריך לדון אותו לקו זכות, שהשם לא חנן אותו בשכל. למה? כי אם הייתה לו בושה, הוא היה מדבר בכבוד. עצם זה שהוא לא מדבר בכבוד, זה אין לו בושה. ואם אין לו בושה, זה שווה לאין לו שכל. אני תמיד שיוצאים מהחבר'ה שלי, אצלי בארגון, לשידוחים. אז אני תמיד שואל אותו, שאלה ראשונה, אתם לא תאמינו. ככה אני שואל אותו. כמה היא התביישה שישבה איתך? מאוד הרב. כמה היא התביישה ממך? מאוד הרב. וכמה ראית שבתשובות שלה היא מתביישת? מאוד. ושנפתחתם קצת, היא עדיין התביישה? כן. דע לך שזה טוב. בושה זה דבר טוב. אדם שיש לו בושה מעיד שיש לו שכל. אתה רואה אנשים שאין להם בושה. אוטומטית אתה רואה שהם מתנהגים בצורה שאין שכל. אתה רואה אותה אומרת מה שהיא רוצה, שולפת מה שהיא רוצה, פותחת מה שהיא רוצה, מתנהגת כמו שהיא רוצה. היא לא ראה אותך מסנטימטר, היא גם אומרת לך. אין מה לקוס עליה. אין לה בושה. שווה שאין לה שכל. אם היה לה שכל, היא הייתה נוהגת בך בכבוד. היא הייתה מכבדת אותך. אתה יודע מה? אני אחזור בי. היא הייתה מכבדת את עצמה. כי מתי שאישה לא מכבדת את עצמה, שתדעו שזה שאין לה כבוד עצמי ואין לה בושה, היא רק מעידה לאדם חכם שעומד מולה שאין לה שכל. אני רוצה להגיד לכם משהו, שבעלי הבושה, אומר המסילת ישרים, רבי משה חיים לוצאטו, לא לפני כמה היה הילולה שלו, הוא אומר שמעלת הבושה היא המעלה היקרה ביותר בישראל. עזות פנים לגיהנום, בושת פנים לגן עדן. אומר הרמב״ם דבר פלא. אומר, למה בושת פנים לגן עדן? כי אישה שהיא מתביישת, והיא מתביישת, והיא לא מביישת, והיא חיה תמיד בצורה של מתביישת, אז בגלל שהיא מתביישת, היא לא תפגע. בגלל שהיא מתביישת, היא כמה שפחות תפגע בעצמה, באשם, בבני אדם. ואם היא, בגלל שהיא מתביישת, היא ממשיכה להתבייש, ויש לה פנים של מתביישת, והיא באמת מתביישת, אז ודאי שמתביישת בסופו של דבר זוכה לגן עדן. כי בושת פנים לגן עדן. רוב הנערות, הילדות שפגשתי בחיי, שהן מאושרות, באלף, יותר חשוב מעין, תאמינו לי. מכיר עשירים בעין, אין להם טיפת עושר באלף. ואני מכיר אנשים שאין להם טיפת עושר בעין, אבל יש להם טונות של עושר באלף, תאמינו לי. תאמינו, אני פוגש אותם יום יום. כשאני פוגש נערות, ילדות, עם תוצאה של אחרי 10 שנים, 15 שנה, והן באות לשיעורים, ואני מדבר, תדעו לכם, כמה אני בחיים מודד את זה, כן, אין לי סטטיסטיקה מדויקת, אבל אני בבחינה שלי, ב10 שנים זיכוי הרבים עוד מעט, אני בוחן את זה, כן? ואני בוחן את זה שאני רוצה להגיד לכם ש ככל שיותר יש לה מידת בושה על הפנים, כך גם יש לה הרבה יותר כבוד. בין מהסביבה, בין מבעלה, בין מאנשים, בין אתה מרגיש עליה את השכינה שורה בה, כי אדם ביישן. אדם ביישן זה אדם שלא פוגע, ואם אתה לא פוגע, אז הקדוש ברוך הוא אוטומטית איתך. ואם הקדוש ברוך הוא איתך, מה אתה צריך יותר מזה? אם הקדוש ברוך הוא איתך, מי צריך יותר ממנו? איך אמר לי אורן, שיש לי אחד,
אני לא מפחד מאף אחד. מתי יש לך את האחד? קודם כל שאתה כמה שפחות פוגע. מי כמה שפחות פוגע? מי שיותר ביישן. למה הוא פחות פוגע? כי הוא ביישן? כי יש לו הרבה שכל. ומי שיש לו הרבה שכל, הוא נזהר מלפגוע באחרים. אז שאישה הולכת לבחור בגדים, אישה הולכת לחנות בגדים, תהי עם כבוד עצמי. את לא פחות ממלכת אנגליה, אליזבת המלכה. היא גויה. היא הייתה זמנית פה. יש פה אותנו, קבועים פה, עם הקבוע מעלינו, שדורש מאיתנו, שמידת הצניעות תהיה המידה שלנו. לכן המידה הכי חשובה באדם זה מידת הצניעות, מידת הזהירות, הנקיות. לכן קהל קדוש, ראש העין, כמה צריך להיזהר בזה? כמה צריך שאת הולכת לבחור בגד מסוים, שזאת תהיה אישה שם, שזה יהיה בצניעות, שאת הולכת איזה מקום שלא יראו אותך, שלא יצפו בך, שלא חס ושלום ידעו את צורת הגוף שלך. חכמי התלמוד אומרים שהייתה אישה שנהנשה בזה שמחלוקת אם היא הייתה חסוכת בנית, בנים או קברה את בניה בחייה, על זה שהיו מערערים על צורת גופה. למה? ברגע שמערערים על צורת הגוף שלך, או מערערים עלייך, אז אותו גבר יכול להגיע לרמה של יצר הרע, ושחס שלום בגללך יש שזלים. ומה שאותו גבר מוציא לבטלה, זה בסופו של דבר הטיפין יורדים מהמוחין של האדם, והמוחין של האדם אלה שמחממים את האדם, כי מהמחשבה, אומר רבי נחמן, מגיע כל היתר. ואיך הגיעה המחשבה? נתת לו לחשוב בזה שהראית לו את מה שהוא לא אמור לראות. והאבון הזה עלייך. אז למה להסתבך עם מי שכבר ייצב לנו והיה המעצב הראשון שלנו? למה להסתבך עם המעצב הזה? שהרי הוא ייצב פה את כל העולם בשלמות. וגם אותנו בשלמות. אני אומר את זה תמיד בבדיחות, כן? אפילו אפשר להגיד מילה דשטוטה שיהיה, אפילו בשטוט שיהיה או בבדיחותה. אני אומר, הרי לא הגיוני שאישה שתקבל אשתו של חבר שלי, בסדר? אשתו של תלמיד שלי, אשתו של... אני אין לי תלמידים, ברוך השם, אני תלמיד של רב. אבל אשתו של אח שלי או אשתו של איזה ידיד שלי, לא נראה לי שהיא כזו חסרת בושה, שאם אני אבוא אליה הביתה, היא תצא מהחדר עם תחתון וחזייה, עם לבנים. לא נראה לי. עם לבנים, לא נראה לי. אני לא מכיר אישה שהיא עד כדי כך עם בושה, שהיא מסוגלת בסלון של הבית שלה, לצאת כאילו היא בחדר שלה עם בעלה. לא נראה לי שזה מכבוד שום אישה פה, ואל תרימו ידיים, לא רוצה לדעת אם אני טועה. אבל אני מאמין שאני לא טועה, שאני לא מכיר אישה, בת ישראל קודש, שתעז לעצמה שגבר זר בא הביתה מנו, להיות מולו עם המינימלי. זה לא יפה. זה לא מקדש, זה לא צנוע, זה לא מתאר, זה לא מבורך, זה לא יאה. ואני שואל את עצמי, אם בתוך הבית, שרוב הבית סגור ומסתיר, ורק אני שם, זה לא יאה, אני שואל את עצמי, איך נערה או אישה לא מתביישת ללכת בעירום ברחוב או בחוף הים מול עשרות אלפים מול כולם? אם מול אחד בבית זה לא יאה ויפה, איך מול עשרות אלפים כולל גויים וערבים בחוץ המכוער שרוצה לאכול את הבשר החי שלך, איך בחוץ זה נורמלי ויפה? הרי כולם פה מבינים שבתוך הבית ודאי שלא הייתי נוהגת כך. בואי נה, זה הבית שלי. אני אומר איזה מטופשת את, איזה חסרת שכל את, כי אין לך בושה. שאם בבית את ככה מתלבשת, צנוע כי אני שם לבד. לאחת כמה וכמה בחוץ שיש שם עוד 20-30 אלף עוברים מולך ולידך. לא, בבית היא צנועה מול הבחור שבא, אבל בחוץ לא. מה, נראה לך שאני אלך ככה בבית שלי לידך? צודקת, אבל בחוץ מול 20 אלף זה יותר הגיוני? לא חושבים על זה. כי ברגע שמאבדים שכל, מאבדים בושה.
המחלוקת האם השכל גורר את הבושה או הבושה גורר את השכל. זה כרגע לא השיעור שלנו, זה לא אורחות צדיקים פה. אבל שתבין, יש כאלה נשים שאחרי השיעור הזה יקנו את מידת הבושה, ואז מה יקרה להם? גם יהיה להם שכל. ויש כאלה שאחרי השיעור הזה ייכנס להם לשכל, אי נוח, גם תהיה להם בושה. כי לפעמים אתה אומר לעצמך, לא בן אדם שלא מתבייש, אדם שכן מתבייש, פשוט אין לה שכל, אז איבדה בושה. אבל אחרי השיעור הזה אני מאמין שהרבה אנשים, יהיה להם טיפה יותר בושה, כי אחרי כל שיעור תורה יש הרבה, הרבה יותר שכל. ולכן, כותבת פה הרבנית, אישה היא מלכה, והיא צריכה לדאוג למראה החיצוני המושלם שלה, שלא יהיה בו שום משום חילול דמות אלוקים שאותה היא מייצגת. רבותיי, כל יהודיה, באשר היא קרובה או רחוקה שיושבת כאן, שתבינו, אתם מייצגים את הקדוש ברוך הוא. אתם הייצוג, גם הגברים כאן, כן, חס שלום, כן. אני אמרתי את זה לא בשיעור אחד ולא בשניים, שאני מכיר בחורים שהיו רצים עם מכנס קצר של ספידו, בלי חולצה, בלי רצים בחוץ, עם פיתוח הגוף וכאלה, ואני מכיר מאמנים בחדרי כושר, שהיו מתעסקים בעניין הלא צנוע, ששילמו על זה ביוקר מאוד גדול, כי להחטיא את עם ישראל, אני לא חושב שיש חטא יותר גדול מזה בתורה, אם תמצאו לי אשמח לדעת, אבל מי שמחטיא את הרבים, מי שמחטיא את ישראל, הרי כתוב גדול המחטיאו מן ההורגו. יותר גרוע להחטיא מאשר להרוג. על גברים נאמר שלא יחטיאו. על אחת כמה וכמה, על נשים שמחטיאות. יש עוד נשים נורמליות שלא מסתכלות. הן עוד קדושות וטהורות, אבל גברים, אחד הנושאים הכי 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 היום מדוברים בעולם הישיבות, כן, מאיפה שאני נמצא, זה שמירת העיניים. כמה לשמור על הקדושה ועל העיניים ועל התארה. זה לא פשוט בדור שלנו בכלל, בכלל, בכלל. לכן, קהל קדוש ויקר, ראש העין, עלינו לזכור תמיד את סיפורה של רות, אשר משכה את תשומת ליבו של בועז, מנהיג רוחני שהיה בעם ישראל, שבזכות צניעותה ומידותיה המיוחדות, כשכר לצניעות הגדולה שהפגינה, היא זכתה להעמיד דורות של צדיקים, שבנה היה עובד, שמשמו, מישון עובד, מה זה עובד? שורש המילה עובד זה עבד, שהיה עבד נאמן לקדוש ברוך הוא, ונכדה היה ישי. מי זה ישי? שהיה אחד מארבעה יחידים מכל באי עולם, שלא טעמו טעם של חטא, ארבעה בחייהם אינם טעמו טעם של חטא ומתו בעטיו של נחש, אחד מהם ישי אבי דוד, הנין שלה זה דוד המלך, שהותיר אחריו מטמון אדיר את ספר תהילים, ואחריו הותיר את שלמה המלך, החכם מכל האדם, שאיתו באו להתייעץ מכל פינות תבל גויים ויהודים גם יחד. במה זכתה רות לכל זה, מנו? זכתה רות לראות ארבעה דורות שעלו לגדולה, והייתה עדה לתפארתו של שלמה המלך, כשהיא יושבת על כס אם המלכות, ככה לשון המדרש והגמרא. למה זכתה? למה? כי הייתה צנועה. רבותיי, שתדעו לכם, יש משפט בחוץ, כזה סלוגן או איך שלא קוראים לזה, אם אתה רוצה לגעת, קנה טבעת, כן? טבעת שווה לגעת. אני רוצה להגיד לכם שמשהו דווקא לטובת אנשים, הרי כל העניין שהם הפכנו אותו לתמה ולמשוקץ ולבזוי ולעזוי, לזול, זה בעצם הדבר הכי יקר בתורה. הרי היום חרדים נהיו מוצצי דם, היום החרדים נהיו היהודים בשואה לפני 100 שנה. כן? אצל היטלר, והוא אמר את מה שאומרים היום הם על כל החרדים שבשבילם הם יהודים אחרים. אז הם קוראים לנו מוצצי אדם.
ואני רוצה להגיד, איפה הם היו שחילקו 53 מיליארד למוסלמים? איפה הם היו שחילקו מאות מיליונים לקהילות הלהט"בים? איפה הם היו שחילקו עשרות מיליונים לעמותות לחוזרים בשאלה? איפה הם היו כשקיבלו והעבירו כספים לכל מיני עזי פנים ושונאי תורת השם? עליהם לא דיברו. הם לא מוצצי דם. אבל אם אדם דתי בעלות חזות יהודית, תורנית, חס ושלום, חרדית, אם הם יקבלו גרם ממה שערבים מקבלים, אז זה כבר מוצצי דם. קהל קדוש, כל המדינה הזו נוסדה למצוץ את הדם של היהודים. לשם כך נוסדה מדינת ישראל, למצוץ את דמם של היהודים כאן. ושאני אומר הדמם של היהודים, אני לא מתכוון ליהודים הנאורים, הם דמם מתוק, הם דמם ממש סמיך. המדינה הזאת נוסדה למצוץ את דמם של היהודים שהיטלר לא סיים איתם את העבודה. וזה החרדים, שעלו לכאן ובכוח האמונה נשארו בני תורה נאמנים למי שנאמר והיה עולם. ואת זה הם רוצים לסיים כאן. איך הם עושים את זה? מדהים. עם תכנים ומסרים, הכל בטלפונים של הילדים, שאורסים אותם וגומרים אותם ומשפשים אותם ומעבירים אותם על דעתם עם דברים הזויים, סרטוני טיק טוק ואינסטגרם וביוטיוב ובפייסבוק ובטוויטר ובכל מקום, איפה שאפשר להכניס זנות וזנות ועוד עריות ועריות וניוף ודם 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 ורק דם, דם, הרבה דם, מלא דם. זה בסדר. אבל להוציא ילדה ממקום של דמים, להוציא ילד ממקום של סמים, לבוא יום יום להזיע עם הסגן, שעוד לא התחיל הקיץ, יום יום, יום יום, אתם יודעים מה? אני רוצה להחמיא למזמינת הערב ולמזמין הערב. אף פעם לא שאלו את אברהם סבא, את רבי אברהם היקר, האם, וזו שאלה שאני אהבתי ששאלו אותה. שאלו אותה, האם מכל הערב הזה הוצאות צלם, הוצאות רכב, היום זה הבן שלי, בדרך כלל זה צלמים אחרים שבאים הרכב שלהם, העורך שעורך את השיעור בבית, עורך מקצועי, צלם שמגיע עם רכב, אני שמגיע עם רכב, גרפיקאית שעשתה גרפיקה, מזכירות, הוצאות, הוצאות חודשיות, בלי של רכב, דלקים, ביטוחים, הכל מתרכז, זה לא רק מה שאתם רואים כאן, זה מנגנון שלם של ארגון שלם. והיום, מה שבדרך כלל לא קורה, אורן, שאלו מזמיני הערב כאן המתוקים, הרבנית רבית ורבי אסף, שאלו, מתוך אכפתיות, האם לרב נשאר משהו מהערב הזה? אז רבי אברהם אמר, תראי, אני אומר לך ב-100%, אני מארגן לרב את היומן ואת השיעורים, לרב לא הולך אגורה, אז אמרה, אז אני רוצה לדאוג גם לרב, גם לרב מגיע. אתה יודע כמה זה קורה, דבר כזה שמישהו חושב, ומנו, אתה מכיר אותי הרבה שנים, היו ימים שנסעתי ברכב שלי והמנוע עצר לי באמצע הרכב. אני לא מזמן הלך לי גיר באוטו, למישהו אכפת מזה? אז בא איזה אחד מתוק ומדהים שהיה אכפת לו ואמר לי, קח טיסה, שיהיה לך בטוח, שיהיה לך לדרך, שלא תתעקע. נהיינו אנשים מאוד עם עין רעה, מאוד רעים. עד כדי שאתה פוגש כאלה טובים שעוד אכפת להם ממך, שהם לא רואים אותך בתור מוצץ דם, אלא בתור מציל את דם האדם שבישראל? דו לכם, אני לא רוצה שום דבר ממכם. שום דבר. אני רק רוצה להגיד לכם שהמתנה הזאת ששאלתם, שאכפת לכם, שאתם מעריכים, היא שווה לי הרבה להמשך החיים. כי החיים שלי, והנה הבן שלי יעיד פה, החיים שלי הם סביב דבר אחד. הילדים, הבית כמובן, התורה, הלימוד תורה וללמד תורה. אני יצאתי אליכם, אני ממכם נוסע לבאר יעקב, סליחה, לראשון לציון, אחרי ראשון לציון יש לי עוד בבאר יעקב ב-10. אני כל יום 3 שיעורים. למזלי, הילדים שלי יוצאים איתי לשיעורים, או אפילו גם התחילו ככה לצלם אותי, כדי שיהיה סיבה שיצאו איתי, כי אני לא מספיק לראות אותם כל היום. נכון, בלילה אני חוזר, הם איתי, אולי ישנים כבר, אבל זה לא פשוט.
ואנחנו, הבני תורה, החרדים הם שם לעשות את החסד הכי גדול בעולם. החרדים, הבני תורה, הבני ישיבה, הם האנשים שעוד נשאר להם קצת צניעות וענווה. הבני תורה שיוצאים בלילה לדרוש דרשות, כל דרשן, כל מרצה, במיוחד מסוג כאלה, שלא רואה בעיניים את המצורעים האלה. אנחנו מצילים. אני אומר אנחנו כי אני אברך קטן מתוך הרבה שיושבים כאן ונמצאים עכשיו בכל מיני, כל פינות בארץ, שמצילים עוד בת ישראל מבושה, עוד בת ישראל מחוסר צניעות, עוד בת ישראל מחברה רעה, עוד בת ישראל מהפלה מיותרת, עוד בת ישראל מאכזבה מאיזה בחור מתונף ששיחק בה, שבמקום לתת לה טבעת בשביל לגעת, עשה איתה את הלגעת בלי שום טבעת. כי ברגע, תדעו לכם, יש מצווה אחת בתורה שהפכנו אותה להזויה ובזויה. זו המצווה שנקראת בכל ספר, כל אחד שהולך למדריך חתנים ולהדרכת קלות. יש מצווה שנקראת לא מצווה. בנות ישראל, אני מציע לכל אחד מכם שאם לא עשתה הדרכת קלות, והיא נשואה שתעשה הדרכת קלות. כי יש מצווה בתורה שנקראת לא מצווה אלא בה"א הידיעה. המצווה, והיא המצווה של בינו לבינה. הפכנו אותה לכל כך זולה, לכל כך מופחתת, לכל כך מכוערת ומגעילה ומסריחה וקלה. עד כדי כך שרק שואלת אותי, למה 6 שנים הוא לא רוצה להתחתן איתי? כי אם 6 חודשים היית שומרת על עצמך, בשביל לגעת, הוא היה שם טבעת. אבל את נתת לו את הלגעת, תשכחי מהטבעת. אז כשאתה מלמד את זה, אז אני נקרא מוצצי דמים. אתה אחי היקר כפר עליך. אתם נקראים 4 המוצצי דמים בישראל אתם. קהל קדוש, אני רק רוצה דבר אחד אחרי השיעור הזה כאן בראש העין. לקדוש ברוך הוא יש ציוויים, לא סתם ציוויים, לא שימם לו שהוא נתן תורה למשה במעמד הר סיני. לא בכדי אמרנו נעשה ונשמע, כי היום היא רוצה קודם כל לשמוע אם כדאי לעשות. עם ישראל הצליח רק בתנאי אחד, שהוא קודם כל עשה. אחרי זה הוא שמע. רות יצאו מנה 4 דורות של קדושי קדושים, בזכות שהיא הקשיבה לציווי האלוקים, למרות שהיא הייתה לא יהודייה. רות היא הייתה מואביה, ומואביה שהקדוש ברוך הוא האלוקים שלה, בחרה בו להיות האלוקים שלה, זכתה שמתוך הגויה שבה, מתוך המואביה שבה, זכתה להיות לא רק יהודייה כשרה, אלא להביא דורות כשרים ומבורכים לעולמי עד, שמהם יוצא משיח. גבר חכם שיוצא עם מישהי לשידוך או לדייט, ככל שהוא רואה אותה יותר צנועה, מתנהגת בצניעות, מדברת בצניעות, מתלבשת בצניעות, הוא אמור יותר להימשך אליה. אישה חכמה לא צריכה למשוך גבר על פי צורת גופה, אלא על פי האופי שלה הפנימי. שהגבר שלך יאהב אותך על פי מי שאת, לא על פי מה שאת. כי אם הוא אוהב את מה שאת, גם את מה שאת הוא ימצא יותר טוב. אבל אם הוא ימצא את מי שאת הכי טוב, לא יהיה לו יותר טוב. כי גבר יודע להעריך אישה שמעריכה את עצמה. גבר יודע לכבד את מי שמצניעה את עצמה. ומי שלא מצניעה את עצמה, אף גבר לא יכבד אותה. לכן אמותינו הקדושות והצנועות והמבוגרות שיושבות כאן, אני רוצה להגיד לכם שאם תשאלו אותה, היא תגיד לכם שבדור שלה, לא רק שהיה הרבה בושה, היה גם הרבה כבוד. והיום אין כבוד כי אין בושה. ואיפה זה מתחיל? מהטלפונים, מהמכשירים, מזה שהכל בודקים, הכל רואים, הכל חוקרים, הכל רוצים לדעת בגיל קטן בחיים. ואז שכבר גדולים סוויים, עייפים, שרוטים, עם חריטות, שאני לא יודע אם אפשר לתקן אותם בחיים. כי עוד לא ראיתי מפעל אפילו בסין, שיודע לתקן דיסק שרוט. אין דבר כזה. דיסק שהוא נשרט, הוא נשרט. ואם הוא שרוט, אין לו חומר מילוי. הוא שרוט. אפילו אם ישים כיפה וזקן ופאות יפים, בן פורת יוסף סימונים, הוא עדיין נשאר לו הסריטה
שמדי פעם שהוא יגיע לרצועה של השיר, היא תעשה לו אז חבר'ה, אהובים שלי, הרבנית רבית הצדיקה, רבי אסף המתוק, אחרי שעת שיעור, שעה מתוקה של שיעור ביחד, יש לי בקשה אחת אליכם. נשרטנו, זה הזמן לתקן. אבל הצעירים, הצעירות שיושבות כאן, אם עוד לא נשרטתם, תשמרו על עצמכם. כדי לשמור על דיסק, שמים אותו באיזה פלסטיק סגור או ניילון. סוגרים אותו, עוטפים אותו. בשביל לא להישרט, סגרו את עצמכם. תעטפו את עצמכם. שימו לעצמכם מידות טובות, כדי שהדיסק שלכם לא יהיה שרוט ושחוט, ולא יגמור לכם את החיים עם זיכרונות רעים, מאוד רעים, ובלתי נשכחים. כי טעויות של הסבתות שלנו, הן היו קטנות. הטעויות של הנכדות שלנו, הן טעויות גדולות. ללכת לתקן אותן, כמעט בלתי אפשרי. ואם אפשרי עדיין, תתקנו ראש העין. זה הזמן לתקן. יש לנו שיר של עוד תמוני, יואב יצחק. זה הזמן לסלוח. אז היום אני בתור, לא תימני, אוהב תימנים, אבל קפקזי רוצה להגיד לכם, זה הזמן לתקן. קהל קדוש, ראש העין, אני שמח על עוד שיעור תורה, על עוד שיעור תורה שזכיתי בימי מוצצי הדמים, גם היום למצוץ לכם את דמכם, ואני מקווה שמצצתי לכם את הדם בהרבה הרבה הרבה אהבה. ואני רוצה להגיד לכם שנהניתי מכל רגע. יש לכם אחלה דם, ואתם אחלה בני אדם, ויקחדו אותם מוצצי דמים שבאדם, שמזמן לא בני אדם. קהל קדוש, ראש העין, שנעשה ונצליח, שתמיד נהיה מזכי הרבים, שתמיד נטיב עם אחרים, במיוחד בלמד אותם על המידות הקדושות לאלוקים, שזה צניעות, שזה קדושה, שזו טהרה, כמה שיותר. כי בסופו של דבר, בזכות המידות האלה, בזכות המעלות האלה, אנחנו עוד נשאר נורמליים ונשמר. אני רוצה רגע, אני לא ממהר, אני, אם לא כבד לכם עוד טיפה, אני רוצה לשאול שאלה את הגברת המבוגרת שיושבת שם, הכיסוי השחור. אני יכול לשאול אותך שאלה, סבתא? כן? אני אשאל אותך שאלה, אני אשמח שתעני לי. בכנות. את פעם היית אצל פסיכולוג, סבתא? אף פעם, נכון? שם ישמור לי אותך. יש לי עוד שאלה, אפשר או שאני קצת מחמיר? את אוהבת השאלות שלי. סבתא, פעם בלעת כדורים של ציפרלקס, רסיטל וציפי, ליפי? ליבי, פיפי, ציפי, איך שלא קוראים לה? לא בלעת אף כדור שנקרא ציפוש? לא. שנייה. סבתא, אני בטוח שקריסטל אצלך זה רק המשקה של קריסטל, ימנטה הירוק, שתבח שמו לעד. סבתא, אני לא רוצה להחמיר איתך לשאלות ארוכות כבר, אבל סבתא, אני אשאל אותך עוד שאלה אחת, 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 אחת. בדור שלך, שנשמרנו ושמרנו, היה יותר כבוד, נכון? היה יותר בושה, נכון? אבל פחות התביישנו, נכון? אני רוצה להגיד לך שהיום לא את, לא את, השם ישמור אותך, שהמוצצי הדמים האלה הלכו כפרה עלייך. תקשיבי, היום הדור שלך זה אותו דור כמעט של כולכם, אחת פחות, אחת יותר טובה, אבל כולם טובות. הדור של הנכדות שלך, הדור, לא הנכדות, הדור של הנכדות שלך, את לא תאמיני, בארבע דורות, שלוש דורות, 60-70 שנה הבדל. מכורים לפסיכולוגים ופסיכיאטרים, מכורים לכדורים של הרגעה ודיכאון, מכורים לסמים ואלכוהול, ומכורים למה שאולי פעם רק הגברים הממש משוגעים היו מכורים. היום כל ילדה שנייה בחוץ ברחוב, המעשה של בינו לבינה זה בשפה בחוץ סבתא, זה בעל הנעלן. מה שלכם זה היה קדוש, היום אין לזה מחיר. אצלכם זה היה חתונה, ואז ילדים. היום זה קודם כל היא בהיריון, ואחר כך היא שואלת את עצמה שאלה, אני עוד לא מכירה אותו, אני צריכה לחשוב על זה.
זה כי איבדנו את אלוקים. את לא איבדת את השם, לכן לא איבדת ראש. לכן יש לך בושה, כי יש לך שכל. ואני שמח שבאת לי בול לשיעור. אם יחשבו שהבאתי אותך באופן אישי בכוונה, אלה משוגעים אלה. אתה ויתרת על מאות אלפים, שעדת בתשובה. קהל קדוש. מנו, מה דעי? הבחור המתוק שלי עדך, שתמיד ראשון לכל דבר שבקדושה. אורן אליהו, לידור, רבי אסף, וכל אחד ואחד שאני לא מכיר פה את שמו באופן פרטי, אני מודה לכם. הרבנית, הרבנית רבי. תודה שהזמנתם אותי לכאן היום. אני אשאל אתכם בצורה כנה, אני לא מתבייש מתשובות, אני גם לא נרתע מהם. איך היה השיעור? וואלה, עוד יגידו לי, עוד יגידו שבא, רגע, רגע, רגע. רגע, כפרה עליך, שנייה. אני אתן לך כפרה עליך, שנייה. נתן צוציטה כבר לא כאן עכשיו, רגע. קהל קדוש. קהל קדוש, קהל קדוש. קודם כל, יחשבו שאני שוחט כפיים, רבותיי. לא התכוונתי לשחוט כפיים, אבל אני שמח, אני שמח שזו התגובה. אני רוצה שלושה דברים להגיד לפני שאני אצא. האחד, להודות לכם, לרבי אסף ורבנית רבית, שהזמנתם אותי לכאן היום. ירבו כמותכם בישראל, אמן ואמן. אמן. רבותיי, יציא המזרחי וטדי. אני חייב גם כאלה בשיעורים שלי, זה עושה לי טוב. לפמיליה. יאללה. רבותיי, השיעור הזה כולו מוקדש להצלחת המשפחה שהזמינה אותי לכאן היום, ולרפואה שלמה של זכריה בן סעדה, חיים בן מרים, ולעילוי נשמת אהרון בן תאי, ואודליה בת יהודית. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, מספר להזמנת שיעורים, בין הצופים בבית, בין כאן בראש העין, לכל מקום, בכל שעה, בכל זמן ועת, לכל מטרה, לכל הקדשה, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033, אני אחזור למספר להזמנת השיעורים 052-977-1033. דבר שלישי, מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה שוב באזור שאתם גרים בו, לצורך העניין, מי שגר בראש העין, אז אם יש שיעור בכפר סבא, בפתח תקווה, או בטייבה, סתם, בלי טייבה, אז אני באהבה גדולה, אתם תקבלו עדכון, יש לנו תוכנה מיוחדת שיודעת לזהות את העיר שאתם רושמים, והיא תשלח לכם יום לפני או באותו יום, עדכון שנמצא בעיר שלכם. יש לי אדם מתוק בקדומים, גדי זיו, מלאך השם, מלאך השם, איש, מלאך צבקות, איש מדהים, אהוב ליבי ונפשי. יהודי שאוהב לתת פרנסה לבני תורה, אוהב לתת פרנסה לעמלי תורה, יהודי שאני אוהב אותו אהבה גדולה, הוא לא אוהב שאני מזכיר אותו, אבל אין לי ברירה. הוא מחפש עובד עם יראת שמיים שיכול לסמוך עליו, בקדומים במאפייה. אם מישהו רוצה מכאן את הפרטים של המאפייה של גדי בקדומים, יבוא אליי ואתן לו ואקשר אתכם, כדי שהוא ייהנה ממכם, ואתם תתפרנסו בכבוד ובשפע ממנו, כי הוא אדם עם לב אחד גדול, שים שם. תודה. אז זה לגבי הדבר הזה. מי ש... אמרתי, במאפייה. מה? הוא עובד במאפייה. גויאבות, מה מה זה? קמח, קמח. נכון, טוב. רגע, לפני שיוצאים. קהל קדוש, לפני שאתם יוצאים. מספר להצטרפות זה 050-63-222-63. לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. המספר להצטרפות 050-63-222-63. רבנית רבית, איך היה השיעור? תודה רבה. קהל קדוש, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.